היום אנחנו נעשה שיעור עם רצועה, חגורה. תמצאו לכם בבית איזושהי רצועה שאתם יכולים להשתמש בה, אפשר אפילו את הרצועה של חלוק המקלחת, משהו שאפשר להיעזר בו, שלא יימתח ונוכל גם לקשור אותו ושיהיה באורך שמספיק בעצם כשהידיים פרוסות. אנחנו מתחילים עם נשימה, כרגע בלי הרצועה, נשים את הידיים על הצלעות. אנחנו לוקחים אוויר מהאף, פותחים את כלוב החזה ומנסים לשאוף כמה שיותר לעומק, ועם הוצאת האוויר, הצלעות יורדות פנימה ואנחנו רוצים להתארך קצת יותר. שוב, שאיפה, נשיפה. נסו להגיע עד לקצה הנשיפה, לא לסגור כתפיים ולא לרדת בגובה, אלא להפך, לפתוח את בית החזה, לסובב את הכתפיים לאחור ולצמוח כמה שיותר גבוה. שוב אנחנו לוקחים אוויר ומוציאים, ואנחנו ממשיכים בנשימות האלה כשאנחנו לוקחים גם את הרצועה. אנחנו ניקח אוויר, הידיים עולות למעלה בשאיפה. עם הוצאת האוויר, ואנחנו ננסה למתוח את הרצועה, היא לא נמתחת, אבל אנחנו ננסה להרחיב אותה. ושוב ניקח אוויר ונתארך. ובנשיפה, נעמיק את הבטן, ננסה לצמוח למעלה גבוה, נמתח את הרצועה וננסה להרגיש את ההתרחבות של הכתפיים. להוציא אוויר, להוריד כתפיים, לפתוח בית חזה. פעם נוספת, ניקח אוויר, ננסה לעלות למעלה, נשים לב שהכתפיים לא עולות לכיוון האוזניים, ועם הנשיפה נאסוף בטן, ננסה להתארך ונשאר עם הרצועה ממש מקבילה מול קו הכתפיים. אנחנו רק מותחים את הידיים ומנסים להרחיב עוד את הכתפיים, ובשאיפה קצת מרפים. שוב, בנשיפה אנחנו מנסים לפתוח, ובשאיפה קצת מרפים. נשיפה, נאסוף בטן, נוציא אוויר. שאיפה להרפות. פעם נוספת נשיפה, אנחנו מותחים שוב את הרצועה, מתארחים קצת יותר למעלה, קצת יותר גבוה, ומחזירים את הרצועה חזרה, ניקח אוויר. בפעם הבאה אנחנו נשאר עם הידיים שוב מול הכתפיים, ובהוצאת אוויר אנחנו נרוקן את הבטן מהאוויר, ננסה לקמר את הגב ונכניס את הראש בין הידיים, כתפיים רחבות, ועם השאיפה נתארך ונזדקף, שוב גב ארוך. נשיפה, להתעגל, לקמר את הגב, להעמיק את הבטן פנימה, ועם השאיפה לפרוס חזרה, ממש לבנות את הגב מחדש, להתארך חזרה. נשיפה, האגן מתגלגל לאחור, הגב עמוק פנימה, ועם השאיפה נתארך ונמתח. פעם נוספת, בנשיפה אנחנו מתעגלים, הרצועה כל הזמן מתוחה, ועם השאיפה אנחנו מותחים את הזרועות למעלה לכיוון התקרה, שימו לב שהכתפיים לא קופצות לכיוון האוזניים. אז אנחנו מוציאים אוויר ומתעגלים. סנטר קרוב על בית החזה, ועם השאיפה אנחנו מתארחים למעלה גבוה. נשיפה בהתעגלות. שאיפה בהתארכות למעלה. פעם נוספת, נשיפה גב עגול. שאיפה להתארך, למתוח את הזרועות, לקחת שוב אוויר, לצמוח עוד למעלה, ובנשיפה להוריד את הידיים חזרה, אנחנו נשארים בגב ארוך. רגע נרפא את הרצועה ואנחנו רק ניקח את הכתפיים לאחור, נסובב את הכתפיים לאחור וננסה להצמיד את השכמות מאחורי הגב. נחפש כמה שיותר טווח תנועה. ונחליף את הכיוון של התנועה של הכתפיים לפנים. ננסה גם להרים את הכתפיים למעלה וגם לקרב אותם לפנים.
אנחנו ניקח את הרצועה בידיים, אנחנו מחזיקים את הרצועה ברוחב הכתפיים, ולוקחים את הידיים למעלה לכיוון התקרה. אנחנו נעשה פה כפיפה צידית, נשים לב שהאגן לא מצטרף לתנועה, הישבן נשאר על הכיסא, והתנועה מגיעה מהכפיפה של פלג הגוף העליון. קחו אוויר, תנסו למתוח את הרצועה, כפיפה ימינה, הישבן נשאר על הכיסא, ובהוצאת אוויר אנחנו אוספים את הבטן פנימה, מרוקנים את הבטן מהאוויר וחוזרים חזרה אל המרכז. צד שני, ניקח אוויר, ובנשיפה הרצועה נשארת מתוחה, ניקח אוויר, נשיפה, חזרה, שאיפה, ובנשיפה. בואו ננסה להעמיק את הכפיפה, אבל עדיין לא לנתק את הישבן מהכיסא. כפיפה יותר עמוקה, נסו למתוח גם את הידיים קצת יותר רחוק, ובנשיפה עמוקה, חזרה, כפיפה לשמאל, קצת יותר עומק בכפיפה, התארכות של יד ימין, נשיפה, נאסוף בטן פנימה, נחזור חזרה, שוב נשחרר את הידיים, נשאר איתם בגובה הכתפיים. עכשיו אנחנו עושים את הפיתול לצד ימין, כשהידיים נשארות בגובה הכתפיים. כאן אנחנו גם לא מזיזים את האגן, אלא רק פונים מבית החזה ימינה, מותחים כל הזמן את הרצועה, וחוזרים חזרה. פנייה לשמאל, הברכיים לא מצטרפות לתנועה, וחזרה. פנייה לימין, נוציא אוויר, וחזרה בשליטה. נחפש להגדיל את טווחי התנועה בכל פנייה. חזרה. שוב, פנייה לימין. נחזור למרכז, ניקח אוויר, ונפנה לשמאל. חזרה למרכז. אנחנו חוזרים לצד ימין. נשארים כאן ומנסים להרים את הידיים למעלה, לצמוח עוד בתוך הפיתול. נחזיר את הידיים חזרה למרכז, ושוב לאמצע. אנחנו פונים לצד שמאל, נוציא אוויר. ניקח אוויר, נתארך למעלה, נפתח את בית החזה בין הידיים. נחזיר את הידיים לגובה הכתפיים אל המרכז. אם אפשר, אנחנו חוזרים לזה שוב. פנייה לימין. התארכות תוך כדי מתיחת הזרועות למעלה, פתיחת בית החזה, חזרה עם הידיים לגובה הכתפיים, ולאמצע פעם אחרונה לצד שמאל. פיתול, התארכות למעלה, למרכז, חזרה, ורגע להרפות. ברגע שאנחנו מותחים את הרצועה וכל הזמן יש לה התנגדות, אנחנו עובדים פה הרבה מאוד מהזרועות, שימו לב שאין עומס בצוואר, אם יש עומס בצוואר, קצת לשחרר את המתיחה. אנחנו נשאר עם הידיים ברוחב הכתפיים, נעלה עם הידיים למעלה, נעשה כפיפה ימינה, כמו שכבר עשינו, והפעם ניקח את יד שמאל קדימה, ובעצם ננסה לפנות עם בית החזה לכיוון הרצפה. עדיין הישבן נשאר על הכיסא, חזרה לתוך הכפיפה הצידית, ושוב למרכז. כפיפה לצד שמאל, יד ימין באה קדימה באלכסון. הכתפיים פונות לצד שמאל. חזרה לתוך הכפיפה, שוב למרכז. אנחנו חוזרים על התנועה. להוציא אוויר, פנייה ימינה, לחזור למרכז. פעם נוספת, כפיפה לשמאל, פיתול של בית החזה, יד ימין באה קדימה, ננסה להרחיק את הזרועות, לחזור למרכז, אל האמצע, ושוב חזרה עם הידיים, רגע לשחרר. אנחנו נחזיק פה את הידיים בגובה הכתפיים, ועכשיו ננסה לעבוד קצת מפלג הגוף התחתון. אנחנו בעצם מאתגרים את הרגליים, משאירים את הידיים יציבות, ומנסים להרים את הרגל לגובה הרצועה. מרגל לרגל, ושימו לב שאנחנו לא יוצרים כפיפה בגב, אנחנו נשארים ארוכים, ומנסים להרים את הרגל כלפי בית החזה וכלפי הידיים.
לצעוד באוויר חזק, להחזיק את הבטן אסופה כל הזמן. 4, 3, 2, 1. נוסיף עכשיו את התנועה של הידיים אל הרגליים. בעצם זה יהיה קצת קואורדינציה. ניקח את הידיים למעלה. עם הנשיפה אנחנו ננתק את רגל ימין ונוריד את הידיים, נחזיר חזרה. לצד שני. יחד. נשיפה, ידיים יורדות, רגל עולה. פעם נוספת, נשאר עם ידיים למעלה. פעם כשרגל ימין תעלה, אנחנו נפנה שמאלה ונחזור. רגל שמאל תעלה ואנחנו נפנה עם בית החזה ימינה. שוב, אלכסון, חזרה. אלכסון, חזרה. אם קשה עם הרצועה אפשר להניח ידיים מאחורי הראש או ידיים לאורך הגוף. לנסות להתרכז בנשימה ובתנועה. 4, 3, 2, 1. נחזיר רגע את הידיים, נחזיר את הרגליים ונשחרר. אנחנו נתפוס את הרצועה מאחורי הידיים ואנחנו ננסה עכשיו להרחיק אותה לאחור. שימו לב שאתם יושבים יציב על הכיסא, נדגים את זה רגע דרך הצד. אם יותר נוח לשבת על הצד אין שום בעיה. הידיים אוחזות ברצועה, ברוחב שנוח לכם. אנחנו מוציאים אוויר ומרחיקים את הידיים ותוך כדי מצמידים את השכמות אחת אל שנייה ומורידים חזרה. נשיפה, הידיים מתרחקות, השכמות מצמדות ועם השאיפה אנחנו חוזרים. גב ארוך, צוואר מתוח. נשאל עם הידיים רחוקות מהגוף, השכמות צמודות, וננסה רק למתוח את הרצועה. כמובן שלא נצליח, אבל הניסיון למתוח את הרצועה יציב לנו קצת יותר את השכמות ויפתח יותר את חגורת הכתפיים. 4, 3, 2, 1. נוריד חזרה ורגע נרפה. ניתן מנוחה קצת לידיים ונשתמש ברצועה כדי למתוח את הרגליים. אנחנו הרבה פעמים מוגבלים בטווח התנועה שיש לנו למתיחת הרגליים, אז הרצועה יכולה לעזור לנו. אנחנו נשים את הרצועה על כף הרגל, נתחיל עם רגל ימין. נשים לב שהרצועה לא מושכת אותנו קדימה והכתפיים כל הזמן מגולגלות לאחור. אנחנו נוציא אוויר וניישר את רגל ימין, פלקס ברגל ייתן לנו עוד מתיחה ונכופף חזרה. שוב ניישר את הרגל לפנים, גב ארוך, בית חזה פתוח כל הזמן וחזרה. נשיפה, נרחיק את הרגל, ניישר אותה בפלקס, נמשוך חזרה אלינו. ובפעם הבאה נשאר עם רגל ישרה בפלקס. ננסה להתנגד לרצועה ולעשות פוינט. כמעט ולא נצליח, אבל ההתנגדות יוצרת לנו הרבה עבודה בקרסול. לנסות לעבור לפוינט, לחזור חזרה לפלקס. פוינט אצבעות לפנים, פלקס אצבעות לכיוון הפנים, פעם נוספת. נשאר בפלקס. אנחנו לוקחים את יד שמאל ותופסים את הרצועה יחסית קרוב אל הרגל כמה שניתן, ואנחנו פותחים את יד ימין לאחור. כמה שהפיתול מאפשר לכם ובית החזה מאפשר לכם. שימו לב שהאגן עדיין יציב על הכיסא. נפתח את יד ימין אחורה וחזרה. ושוב, הרגל לא מצטרפת לתנועה. נפתח את בית החזה ימינה. חזרה. פעם נוספת נפתח את יד ימין. נרים אותה מלמעלה ונביא אותה אל הרצועה. עכשיו עם יד ימין אנחנו תופסים את הרצועה וננסה לפתוח את בית החזה שמאלה. ולחזור. וההתנגדות פה שאנחנו רוצים להשאיר את הרגל במרכז ולפנות עם בית החזה הצידה, היא מה שיוצר לנו את הפיתול.
פעם נוספת, יד שמאל נפתחת הצידה. חזרה. נביא את שתי הידיים אל הרצועה, נפריד את הרצועה, וננסה לבוא קדימה עם הראש לכיוון הרגל, ונוריד שוב את הרגל חזרה. ושוב, נעלה, ננסה להביא את המצח לכיוון הברך, ונחזור עוד פעמיים. שימו לב שאתם פשוט יציב על הכיסא. פעם נוספת, וחזרה. עכשיו אנחנו תופסים את הרגל רק עם יד ימין, את הרצועה עם יד ימין, ונפתח את הרגל ימינה כמה שניתן, ושוב נשמור על רגל שמאל מקבילה, ונחזור חזרה. זו תנועה שהיא לא מוכרת כל כך לגוף שלנו, אנחנו פחות עושים אותה. תיזהרו בטווחי התנועה ותבדקו מה מתאים לכם. פעם נוספת, נמתח, נמשוך טיפה יותר, נחזור ונוריד את הרגל. רגע, נשחרר את רגל ימין, ואנחנו משחילים את הרצועה על רגל שמאל. אנחנו מתחילים רק בלבדוק את האפשרות ליישר את הרגל בפלקס ולכופף. לחלקנו לא נצליח ליישר את הרגל לגמרי, וזה בסדר. תגיעו לטווח תנועה שמתאים לכם. מי שיכול להישאר בפלקס, אצבעות לכיוון הפנים והרגל כמה שיותר ישרה. אנחנו נתנגד לרצועה ונעשה פוינט ברגל ופלקס חזרה. פוינט ברגל, פלקס חזרה. שימו לב שהגב נשאר ארוך. פוינט, פלקס, ונשאר עם הרגל בפלקס. יד ימין תופסת את שתי הקצוות של הרצועה, יחסית קרוב אל הרגל. ניקח את יד שמאל ונפנה שמאלה בפיתול. שימו לב שהרגל שמאל נשארת יציבה. אנחנו פונים עם בית החזה ומתנגדים עם הרגל. היד רוצה למשוך את הרגל ימינה והרגל לא זזה. וחזרה. שוב לפתוח. וחזרה. פעם נוספת נפתח את יד שמאל, ננסה להתנגד שוב עם הרגל, יד ארוכה. נביא אותה דרך התקרה. נתפוס את הרצועה חזרה, ועכשיו נעשה פיתול ימינה, כשהרגל כל הזמן מתנגדת. פיתול הצד ימין, ולחזור. בפעם הבאה אנחנו נתפוס עם יד ימין גם את הרגל, וננסה להימתח קצת יותר, להתכופף לכיוון הרגל ולשחרר. נמתח את הרגל אלינו, ננסה להתכופף עם בית החזה לכיוונה, הגב מתעגל ומתיישר חזרה. שוב, כפיפה, מתיישר פעם נוספת, רגע מתייצב פה חזרה, יד שמאל לקחת את שתי הקצוות של הרצועה, ונמתח את הרגל הצידה שמאלה, ונחזור. ונשים לב, נוודא שהרגל ימין לא מצטרפת לתנועה, אחרת לא העברנו פה שום מתיחה. אנחנו מותחים פה את מקרבי הירך. פעם נוספת. חזרה, וניתן לרגל שמאל רגע להשתחרר. חזרה. אנחנו ניקח את הרצועה, והפעם אנחנו נחזיק אותה ברוחב קצת יותר רחב מהכתפיים. נמתח אותה מול בית החזה, הרגליים יציבות, לוחצות את הרצפה ומייצבות אותנו. ניקח אוויר, נתארך למעלה עם הידיים, ונכופף מרפקים ונפתח את בית החזה. ממש ננסה להצמיד את השכמות מאחור, לפתוח את בית החזה. שאיפה לעלות חזרה עם הידיים, ואנחנו נשלב פה גם כימור לפנים, גב עגול. ידיים עולות, נתארך, ניקח אוויר. נוציא אוויר, נכופף את המרפקים, נוריד כתפיים וננסה להצמיד שכמות. נעלה חזרה בהתארכות למעלה ונקמר את הגב. שאיפה נתארך, כפיפת מרפקים, שאיפה נעלה למעלה חזרה, ועם הנשיפה נעגל את הגב, נקמר אותו.
שאיפה לעלות. כפיפת מרפיקים, ורגע נשאר כאן וננסה רק למתוח את הידיים. שוב, הם לא יתרחקו, אבל הניסיון שלנו ייצור לנו פה הרבה עבודה בזרועות. 4, 3, 2, האחרון יישאר כאן. ידיים מותחות את הרצועה ופיתול לצד ימין. חזרה. פיתול לצד שמאל וחזרה. ושוב, פיתול לצד ימין. למרכז ולשמאל, והכי חשוב בתוך הפיתול שנוודא שהאגן לא מצטרף. רק מבית חזה נחזור ורגע נשחרר. אנחנו הולכים לקחת את הרצועה, להקיף את הרגליים ולקשור את הרצועה במרחק שבו הרגליים שלנו יהיו ברוחב האגן, ואנחנו בעצם נצליח לאתגר אותם. אנחנו ננסה למתוח את הרגליים, והרצועה אמורה למנוע מאיתנו את המתיחה הזו. ידיים או מאחורי הראש או על הכתפיים, מה שמתאים לכם, ובהוצאת אוויר אנחנו נתנגד ונמתח, נרגיש את העבודה של מרחיקי הירך שלנו ושל הישבנים, וננסה להתארך עוד יותר למעלה ולשחרר. ושוב, נשיפה למתוח, להרחיק קצת יותר ולשחרר. נשיפה להרחיק, להוציא אוויר, למתוח את הרגליים, להתארך עוד עם הקודקוד למעלה, להוריד כתפיים, לשחרר. נשיפה נשאר כאן, נרחיק את הרגליים, ממש נלחם ברצועה ונרחיק בהרחקות קטנות. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ונשחרר. אוקיי, יפה. אנחנו בפעם הבאה עכשיו מותחים את הרגליים לצדדים ומנתקים את העקבים מהרצפה. נוציא אוויר וננתק את העקבים. אתם לא רואים את הרגליים שלי, אבל אנחנו מנתקים פה עקבים, מותחים את הרצועה, יורדים חזרה. שוב, ננתק עקבים, נרים אותם למעלה, נמתח את הרצועה ונשחרר. נרים את העקבים, נמתח את הרצועה, גב ארוך, בית חזה פתוח, נשחרר ונשאר עם העקבים למעלה, ועכשיו ננסה לקמר את הגב לכיוון הרגליים, וכשאנחנו מורידים את העקבים לפתוח בית חזה, אפילו לפתוח אותו קצת לכיוון התקרה. ושוב, כימור, גב עגול, עקבים באוויר, עם השאיפה לפתוח בית חזה, ועם הנשיפה כפיפה לעגל את הגב, שאיפה לפתוח חזרה עוד פעמיים, נשיפה גב עגול, בטן פנימה, עם השאיפה לפתוח בית חזה, פעם אחרונה גב עגול, שאיפה להתארך, ורגע לשחרר את הידיים, לשחרר את הצוואר, את הכתפיים, ולהישאר עם הרגליים ברוחב האגן. דרך הגוף, ואנחנו ננסה רק לנתק את רגל ימין ולצעוד איתה קצת הצידה. כל זה קורה כשרגל שמאל מתנגדת כל הזמן לעבודה. רגל ימין רוצה לדחוף, רגל שמאל מייצבת. אנחנו נרגיש פה הרבה עבודה של התנגדות בירך. כמעט ואין תזוזה, אבל ההתנגדות היא זו שיוצרת פה המון עבודה. 5, 4, 3, 2, 1. אנחנו נרגיש עבודה דווקא ברגל המייצבת, ברגל שמאל. עכשיו נחליף. רגל ימין לא זזה, תתנגדו איתה חזק. נעבוד עם נשימות, נוציא אוויר. תנועה קטנה של רגל שמאל בהתנגדות. 5, 4, 3, 2, 1. ורגע לשחרר. נוציא את הרצועה מבין הרגליים ונעביר אותה אל הידיים. אנחנו נשחיל אותה על הידיים כשבעצם הגודלים שלנו מעל הרצועה והידיים ארוכות לפנים. וגם כאן אנחנו ננסה למתוח את הרצועה לצדדים עם כפות הידיים שפונות אחת אל השנייה. נרחיב את הכתפיים ונשחרר. ושוב, נרחיב את הכתפיים למטה, נפתח בית חזה ונשחרר. נרחיב ונרחיק בין הידיים, נפתח בית חזה ונשחרר.
פעם הבאה אנחנו נשארים עם ידיים רחבות, מרחיקים את הרצועה ומנסים להרחיק את השכמות אחת מהשנייה ולהחזיר. זו תנועה שמגיעה מבין השכמות, הידיים ישרות, המרפקים נעולים, ואנחנו רק יוצרים פה תנועה של השכמה. פעם נוספת, זה קצת דורש תרגול וחשיבה. כשלא יודעים עדיין להזיז את השכמות זה נראה קצת מוזר, וישר בורח למרפקים, אבל תנסו להישאר עם ידיים ישרות ולחשוב על הגב, על השכמות שנעות בתוך הגב. בואו נשאר כאן עם הידיים למעלה, נתארך ונשתמש ברצועה כל הזמן בהתנגדות. נעשה כפיפה ימינה, נביא את הגוף קדימה וימינה ונחזור דרך המרכז, נעבור לצד שמאל, נתארך למעלה חזרה. שוב, דרך צד ימין, תנועה כמה שיותר זורמת וגדולה, גב מתעגל, פיתול שמאלה, לפתוח בית חזה ולחזור למרכז. אם קשה, אפשר להניח ידיים על הכתפיים ולעשות את התנועה רק מהגב, בלי הזרועות. פעם נוספת לצד ימין. נחזור למרכז ונחליף כיוון. אם צריך רגע הפסקה, קחו לכם כפיפה לשמאל. נסו למתוח את הזרועות, להרחיק אותם כמה שניתן ולעלות דרך הצד הימני. כפיפה לשמאל, לפנים, עוד פעמיים. פעם נוספת. חזרה, ורגע לשחרר. זה המון עבודה בכתפיים, בזרועות. הרגשנו גם את הרגליים תוך כדי. רגע נסו לשחרר ולמתוח. אנחנו רגע נמתח את הגב. אנחנו ננסה להרחיק את הידיים קדימה ולשקוע פנימה. לקרב את הסנטר אל בית החזה. עם השאיפה לקרב את הזרועות קצת אלינו ולפתוח את בית החזה לכיוון התקרה. ושוב נתעגל, נרפה את הכתפיים, נשחרר את הצוואר. שאיפה, נפתח את בית החזה. פעם נוספת, גב עגול. נפתח את בית החזה. ונרפה. אנחנו נעבור קצת לצוואר כדי לשחרר אותו, ולא להשאיר אותו מתוח וכאוב. אנחנו ניקח את יד שמאל מאחורי הגב, ונתפוס אותה עם יד ימין. אנחנו פשוט תופסים את היד שמאחורי הגב עם היד השנייה. תתחילו ותתפסו ולא משנה הכיוונים, משנה המתיחה. פשוט תנסו להרגיש כמה שיותר מתיחה ואורך בצוואר. אנחנו ניקח את אוזן ימין אל כתף ימין. ונרגיש כמה שיותר התארכות בצד השמאלי. הכתף השמאלית יורדת למטה. יד ימין קצת מושכת את יד שמאל. בזהירות, חזרה, ממש בזהירות, לא לתפוס שום דבר. שוב אנחנו נשאר עם אוזן ימין אל כתף ימין. ועכשיו ננסה קצת לסובב את הסנטר כלפי מעלה לכיוון התקרה, ונחזיר את הסנטר לכיוון הכתף הימנית. כל הזמן אוזן ימין פונה ימינה. פעם אחרונה. נוריד את הסנטר קדימה ונחליף. יד ימין מאחורי הגוף, יד שמאל תופסת אותה עכשיו. אנחנו לוקחים את אוזן שמאל אל כתף שמאל, כמה שיותר אורך, ניצור כאן מתיחה והתארכות של הצוואר, בעדינות, בזהירות לחזור למרכז, ואם אפשר להמשיך את המתיחה הזו ולהוסיף גם פניות של הסנטר. הסנטר מסתובב לכיוון התקרה ולכיוון הרצפה. לתקרה ולרצפה, ובעצם כל הזמן אוזן שמאל נשארת לכיוון הכתף השמאלית. פעם אחרונה. להוריד את הסנטר לכיוון בית החזה, לשים את הידיים מאחורי הראש, או אם אתם רוצים להשתמש ברצועה,
אפשר להניח את הרצועה מאחורי הראש ופשוט להרפות. לנסות לשחרר את הידיים, את הכתפיים, לתת לכובד של הידיים לנוח מאחורי הראש, להפעיל טיפה עומס מאחורי הראש ועל הצוואר, ורק לשחרר כאן את העורף. אפשר להטות את הסנטר מצד לצד, מימין לשמאל. 3, 2, 1, נתרומם חזרה, נתארך. אם אתם עם ידיים עם הרצועה, אפשר לפתוח את הרצועה ולמתוח אותה. אם אתם עם ידיים מאחורי הראש, אפשר להניח את הידיים מאחורי הראש, ונסיים בתנועה קטנה של סנטרים כפולים. זה בעצם אנחנו לוחצים את הסנטר לאחור, ממש רוצים ללחוץ את הראש אל תוך הידיים, וקצת להרחיק. בלי עומס בכתפיים, רק לחיצה, התארכות של העורף מאחור, וחזרה. להוציא אוויר, לשחרר פעם אחרונה, ללחוץ, למתוח, להרפות את הידיים, לשחרר את הכתפיים.